אוקיי, זה סופר מריו. הורגים אותו. לוקחים את הפטריה, זה עוד חיים. עכשיו, בצינור הרביעי, צינור הרביעי, אתה עומד על הצינור ולוחץ פה. פה לוחצים למטה, ואז זה מה שקורה. אתה מגיע לפה, כדאי לקחת את כל המטבעות. אחרי שלקחת את כולם, אתה הולך לצינור פה, הולך לפה, לוחץ פה למטה, או שאפשר גם לא ללחוץ, זה לא כזה משנה. הורג את שתי אלה, ואם אתה לא מצליח זה לא כזה נורא, ואז זה קיצר לך את כל הדרך. הגעת כבר לפה, וסיימנו את שלב אחד. יפה. וזה היה הסרטון שלנו, וזהו.